היי, שלום, ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, תודה לכל מי שהצטרף אלינו היום. לי קוראים יאיר גולדברג, אני אחד מהמייסדים וחבר בוועד המנהל של עמותת אליני ישראל. אנחנו מארחים את הזום הזה היום. אה, אני רק אגיד בקצרה, תכף אורי יתחיל עם ההרצאה שלו לגבי הספר, אבל כולכם בעצם בהשתק. אנחנו מבקשים שתישארו בהשתק, שההרצאה תוכל להתקיים באופן מסודר, ואורי ישאיר זמן לשאלות אה, במהלך או בסוף ההרצאה לפי איך שהוא יראה לנכון. אה, אני שמתי בצ'אט לינק, קישור שבו אפשר להגיע לספר שאנחנו נציג, שאורי יציג במצגת, ואני מקווה שתהנו. אני רוצה להגיד ממש תודה רבה באופן אישי ומהעמותה שלאורי, דוקטור אורי פרגמן ספיר, המנהל המדעי של הגן הבוטני בירושלים. אני ושאר הוועד המנהל של העמותה ישבנו שבוע שעבר עם כל הטילים וההפגזות והמקלטים, וחשבנו מה אפשר לעשות כדי קצת להוציא אנשים מהשגרת דכדוך ומשהו קצת מרענן, ואורי והספר שיצא ישר קפצו לי לראש, ולהפתעתי הרבה אורי היה מאוד גמיש ונכון לעזור, ושמח לשתף פעולה. אז ממש תודה רבה שהסכמת בהתראה כזאת קצרה ובמצב כזה רעוע במדינה שלנו להירתם ולהעביר את המצגת. מי שיצא לקרוא את הספר, הספר פחות עוסק בעצים, זה גם משהו מרענן עבורנו, שאנחנו עושים משהו שהוא לא קשור, הוא קשור באופן עקיף לעצים ולא באופן ישיר, למרות שגם בספר יש כמה מיני עצים בודדים. אז לילך, אם את יכולה לעשות סטופ שייר לשקופית, ואורי, הבמה שלך. ובסוף ההרצאה אני יכול לפתוח, בעצם אתם תוכלו לפתוח לעצמכם את המיקרופונים ולשאול שאלות, ובמהלך ההרצאה אם עולות שאלות אז אתם מוזמנים לרשום אותם בצ'אט, וגם אני וגם שי פה כותבים אותם, ונדאג להעלות אותם מול אורי בסוף ההרצאה. והאזנה נעימה שיהיה לכולם. אורי, הבמה שלך, תודה. שלום לכולם, כיף לראות הרבה פנים מוכרות וגם הרבה פנים לא מוכרות. אה, והיום אנחנו נדבר על צמחים חסכני מים. אנחנו עוסקים בזה הרבה בגן הבוטני, זה המקום בו אני עובד, הגן הבוטני בגבעת רם. אה, גם מסיבות כלכליות גרידא, כי המים יקרים היום, ומחיר המים יושב מספר 2 בסעיף תקציב של הגן הבוטני. כלומר, זה עולה לנו הרבה כסף וקשה לנו לשלם על המים. אז אולי פעם, אני חושב, לפני 30-40 שנה, היינו אומרים, תשמעו, חייבים לגנן בצמחים חסכני מים, כי אין מים במדינת ישראל. היום אנחנו אומרים, יש מים, אבל הם יקרים כי הם מותפלים. ובכל אופן, הראש הוא לכיוון של חיסכון במים. אתם רואים בשקף הראשון, ערוגה ביציאה בפקק שלי מתל אביב, כל יום אני רואה את הערוגה הזאת, והיא ערוגה ששתולים בה שיחי לבן עלה או לויקופילום בלעז, כמה זנים שונים, זקופים, נמוכים, וזו ערוגה שאני נורא אוהב כי כל יום היא נראית אחרת. כלומר, כל פעם הלבן עלה הזה הוא לא פורח בעונה החמה בבת אחת, אלא הוא נותן כמה גלי פריחה, וכל שיח נותן גל פריחה בימים אחרים, ופתאום יש איזה מין משהו כזה צבעוני, מאוד, מעוצב לדעתי מאוד פשוט ומאוד יפה, ונותן מענה. כמובן יש פה השקיה, אני לא ביררתי באגף שפע בתל אביב כמה הם בדיוק משקיעים פה, אבל משקיעים מעט. לבן עלה, אגב, הוא צמח שאפשר גם לגדל ללא השקיה. השאלה היא איך הוא ייראה, וכל הנושא הזה של חיסכון במים, עבדו עליו הרבה במשרד החקלאות ובעוד מקומות, ו, ו, וניסו לכמת את זה, ואנחנו אולי גם ניגע גם בדברים הללו. אז אני רוצה לדבר על קצת מן עקרונות כאלה, אולי קצת לסבר את המחשבה, כי חסכונות, נגיד אני אדבר עם בני משפחתי על צמחים חסכני מים, המילה הראשונה שיצא להם מהפה זה קקטוסים, וזה גינה אולי, או פארק מאוד דוקרני, לא נעים, יובשני,
ואנחנו לא מעוניינים לא בגנים כאלה ולא בפארקים כאלה. אנחנו גם לא מעוניינים בגנים של צמחי ארץ ישראל, למרות שאנחנו מאוד אוהבים את צמחי ארץ ישראל, ואני אנפח לכם את הראש אחרי זה עם הרבה צמחים מקומיים, כי אנחנו לא רוצים גינה שהיא עצובה בקיץ. אז לכן צמחים, גם הצמחים חסכני מים שאנחנו ממליצים עליהם, כדאי להשקות אותם קצת בקיץ, זה יכול להיות השקיה או שתיים בחודש בלבד, ואז הם נראים שמחים וירוקים ורעננים לא פחות מצמחים שהם אינם חסכני מים. כל הסיפור הזה הוא לגמרי שונה כששותלים, ואתם מכירים את זה ודאי מהעצים שאתם שותלים, כלומר כששותלים צמח בהתחלה בשלב ההתבססות שלו צריך ללטף אותו יותר, להשקות אותו יותר, ורק לאחר שהוא מתבסס אפשר לאט לאט להוריד את ההשקיה. אם זה עצים או שיחים, אתם גם מכירים את זה אולי יותר טוב ממני, הורדת ההשקיה יכולה להיות בקצב מאוד מאוד איטי של שנים, אבל בצמחים יותר נמוכים זה יותר זריז. נושא נוסף שהרבה אנשים אוהבים לגדל במכלים, בגלל שיש לנו מרפסות ופטיו וכל מיני סיטואציות אינטימיות גנניות אצלנו בבתים, ואנחנו מגדלים הרבה צמחים במכלים, רק אנחנו שוכחים שהמכל הזה מאבד מים לא רק מלמעלה, אלא הוא מאבד מים גם מהצדדים, וככל שהמכל יותר קטן, היחס בין השטח לנפח גדל, והוא עוד יותר מתייבש. כלומר, ככל שהמכל קטן יותר, תשימו יותר טפטפות, ולפעמים אתם אומרים צמח חסכן מים, אבל צריך לשקות אותו הרבה בגלל שהוא רק במכל קטן. אז אתם רואים שהמציאות בעצם היא הרבה יותר מסובכת מחסכן ולא חסכן מים. אחרי שאמרתי את כל זה, הרבה מאוד צמחים חסכני מים לא צריכים השקיה. בכל החורף, בוא נגיד מנובמבר עד אפריל, לא צריכים מים, זה 5 חודשים, זה הרבה זמן. והם צריכים רק את ההשקיה בשבעה, לפעמים 8 חודשים האחרים. היחס הזה מאוד משתנה לאורכה של ישראל, כולנו מכירים את הגרדיאנט האקלימי שיש לנו בארץ, וככל שאנחנו יורדים למדבר, היחס הזה נהיה יותר קיצוני, עד שבמדבר, הוודאי הקיצוני, נגיד ערבה, אזור אילת, צריך להשקות את הצמחים באופן תדיר, וזה לא נקרא חסכנות במים. הכימות של מידת החסכנות נקבעה על פי מספרים, ונקבע בוועדה מיוחדת של משרד החקלאות, שצמח חסכן אפס הוא צמח שלא להשקות אותו בכלל, שלא צריך להשקות אותו בכלל. בואו נגיד סתם אלון התבור, הוא צמח חסכן אפס. זה גם לא מדויק, בגלל שהמדידה הזאת של החסכנות אפס היא לא התבצעה לא בתל אביב, לא בירושלים ולא בחיפה, אלא התבצעה באזור שיש בו כ-200 מילימטר גשם בעוטף עזה, נגיד ניר עוז. כלומר, אני לא בטוח שאלון התבור שהשתלו אותו בניר עוז, הוא יהיה צמח חסכן אפס שמה, ולכן ההגדרה הזאת היא לאו דווקא מתאימה לכל הארץ. אז המספור הזה, כאמור, הוא לאזור הזה בפאתי המדבר, כאשר צמח חסכן אפס הוא צמח שלא צריך להשקות אותו בכלל, צמח חסכן אחד זה צמח שצריך להוסיף לו מקבילה של 100 מילימטר גשם, בדרך כלל בעונות הקיץ, וצמח חסכן 2 הוא צמח שצריך להוסיף לו כ-200 מילימטר, מקבילה של 200 מילימטר גשם בעונה הקיצית. אני כאמור לא אוהב להשתמש במספור הזה, לא כהרעיון לא טוב, אלא כי הוא נמדד באזור שבו אנחנו לא חיים. אנחנו חיים רובנו במרכז וצפון הארץ, וכאן, והרבה צמחים שהם לא יחשבו חסכני מים בעוטף עזה, בפאתי המדבר, הם כן יהיו חסכני מים באזור שאנחנו חיים בו. ואולי הדבר הכי חשוב זה ששלד הגינה שלנו, עצים, שיחים, בני שיח, יהיה חסכן מים, ואז ניתן לקשט בבזבזני מים. אני לא יכול להתאפק, אני מצטער, אני אוהב מאוד פטוניה, אני אוהב מאוד אמנון ותמר, אני אוהב הרבה צמחים שהם בזבזני מים, אבל לא צריך להרביץ את כל הגינה בהם, אלא לקבץ אותם למקומות מאוד מסוימים, אם זה בגן הבוטני, בכניסה לגן הבוטני, אם זה במרפסת שלי, אז יש לי 2 אדניות שיש עליהן כל אחת 10 טפטפות, אבל כל השאר מאחורה הוא יותר יובשני והוא יותר חסכן, והוא לא פחות ירוק אגב, ולפעמים גם לא פחות פורח. אז שלד הגינה, שזה עצים, שיחים ובני שיח, בני שיח, למי שלא יודע, זה שיחים נמוכים שגובהם עד מטר.
נגיד לבנדרים, מזוביונים, סירה קוצנית, מי שמכיר, לא שזה צמח נוי או דברים כאלה, Huh? הם בני שיח. What אה, are the options? על הדבר הזה הכל משפיע. כלומר, What are the options? הסיטואציה, אה, The- הסיטואציה בגינה שלכם היא מאוד משפיעה על כל הדבר הזה. אם יש הצללה, אז כמובן מידת האידוי של המים יורדת. אם סוג הקרקע הוא מאוד מנוקז, אז הקרקע מתייבשת יותר מהר. אם הצמחים השכנים, אם יש צפיפות של של צמחים, אז הקרקע מתייבשת יותר מהר, בגלל שיש יותר שורשים שסופגים מים. כלומר, כל הדבר הזה משפיע. עם סוג הקרקע כמובן. אנחנו במפנה צפוני, אנחנו במפנה דרומי, כלומר, הדיטיילס, יש משפט כזה, God is in the details. הדיטיילס הוא נורא נורא חשוב, בכלל בחיים ובוודאי בנושא הזה. וכל צמח שתבחרו, זה נכון בכלל, ואנחנו מאוד מקפידים על זה בגן הבוטני, להכיר את התנאים בארץ מוצאו, להבין מאיפה הצמח הזה הגיע, איפה הוא התמיין, איפה הוא עבר את האבולוציה שלו, למה הוא מותאם. זה לא תמיד אחד לאחד, כי יכול להיות שאיזה צמח מאזור מאוד יובשני, הוא ייראה מאוד טוב בארץ באזור שהוא פחות יובשני, אבל את הבייסיק של התכונות של הצמח, מאיפה הצמח מגיע, זה נורא נורא חשוב. והניסיון האישי שלכם הוא כמובן הכי חשוב, ובנושא של גינון זה נורא נורא חשוב, בין אם אתם גנן עירוני, גנן פרטי, או בין אם אתם חובבים, יש לכם מרפסת עם סקולנטים כמוני, הניסיון הוא נורא נורא חשוב. ונורית חרמון חברתנו אמרה משפט נורא יפה, גנן טוב הוא לא גנן עם ידיים ירוקות, אלא עם עיניים פקוחות, שהוא מסתכל ורואה וקולט מה קורה לצמחים, איך הם נראים ואיך הם מושפעים מהתנאים הקיימים בגינה. נושא שאנחנו מאוד מעוניינים לקדם אותו זה גינון בצמחי בר, וכאמור אנחנו לא חושבים שגינות בישראל צריכות להיות גינות של צמחי ארץ ישראל, אלא אנחנו חושבים שיש הרבה פוטנציאל בצמחייה המקומית שלא מנוצל. אז כולם זורעים אולי טורמוסים ומגדלים אלון התבור, ויש דברים טריוויאליים שכולם עושים, אבל עדיין צמחיית ישראל יש בה 2,700 מינים מקומיים, מתוכם יש כמה, בטח 200-300, לפי דעתי אפילו 400 צמחים שיש להם פוטנציאל גנני. אני מתנסח בעדינות. ואני כל הזמן חושב על סימה קגן, חברתי, שהיא שומעת פה והיא תגיד, איזה הצמחים האלה הם פורחים שבוע בשנה, והם לא מתאימים. אז אני מאוד נזהר ואני חושב. אז הנה מרוות ירושלים, אתם רואים אותה יפה, שנדבר אולי גם עליהם. אבל למה צמחים מקומיים הם חשובים? קודם כל הם מתאימים לתנאים המקומיים, זה ברור, הם חסכני מים, רובם, לא כולם. הם זורעים את עצמם הרבה פעמים, לפעמים זה יותר מדי, אבל בדרך כלל זה במידה ואנחנו מעוניינים לייסד בעצם איזושהי אוכלוסייה. כלומר, אני מסתכל על הגינה לא רק על גינה שיש בה 3 עצים, 20 שיחים ואני לא יודע מה, כמה ערוגות פורחות, אלא אני מסתכל על זה גם כאל סוג של מערכת אקולוגית, ואם אני מצליח לייצר מכמה צמחים איזושהי, אני אקרא לזה מיני אוכלוסייה, בת קיימא, שמחדשת את עצמה, יש לזה יתרון גדול, כמובן גם מבחינת העבודה שצריך להשקיע, אבל גם מבחינת הסטיספקשן שלנו, שהנה הצמח מצליח והוא גם מסיים את חייו וילדיו מחליפים אותו, צאצאיו מחליפים אותו, וזה דבר מאוד, מאוד יפה. כאמור יש מגוון גדול של מאות מינים שעדיין עוד לא נוסו, אנחנו בגן עוסקים בזה המון, כבר משנות ה-80, אבל ביתר סט ב7-8 שנים האחרונות, יש לנו מיזם שנקרא משיבים את הטבע לגינות, שבו אנחנו מגדלים צמחים חד שנתיים, רב שנתיים, פרחים, ומוכרים את הזרעים שלהם. ואנחנו מתעסקים רק בצמחים שהזרעים שלהם נובטים בקלות, ואנחנו כבר כיום מגדלים 50 מינים שאנחנו כבר אומרים בלב שלם, צמחים האלה אנחנו ממליצים עליהם. אנחנו ניסינו אותם כמה שנים טובות, אנחנו רוצים להפיץ אותם בגינות. כלומר, לא רק צריכים להביא מינים אקזוטיים, אלא יש גם צמחים מקומיים שאפשר לגדל אותם. ועוד נושא חשוב, זה הזמינות, הצמחים האלה מכאן, הם זמינים בטבע, אם הם לא מוגנים והם לא בשמורות טבע, אז אפשר גם לאסוף
אותם ללא היתר. אם הם מוגנים אז זה יותר מסובך, אבל הם זמינים, הם מכאן. אז אני אדבר על צמחי בר, והנה אתם רואים כבר את הפריגה הצהובה, בכוונה בחרתי א' בצמח רב שנתי, לא בצמח חד שנתי, וב' בצמח שפורח כל הקיץ, הוא לא מפסיק לפרוח. ואם תשתלו את הצמח הזה בגינה שלכם, ותטפלו בו, כלומר תדשנו אותו ותשקו אותו, הוא מיד יתנוון ויראה על הפנים. זה דווקא צמח שהוא מאוד מתאים לשולי הגינה, למקום זנוח שלא מטפלים בו. ושם הוא משגשג מאוד וגודל מאוד ומייצר, אני לא יכול להגיד שיחים כי אין לו גזע, זה לא שיח, אבל לצמחים בגודל של שיח הוא יכול להגיע, ונותן פריחה מאוד מאוד מרשימה לאורך חודשים. כל המקלות, תסתכלו על העכבר שלי, אני מרצד עכשיו על המקלות האלה, כל המקלות שאתם רואים פה, אלה הם תרמילים עם זרעים, כלומר כל צמח כזה מייצר אלפי זרעים, והזרעים האלה, אם שוב לא משקים אותם ולא מדשנים אותם, הם נובטים בשולי הצמח, ובעצם אפשר להחזיק את הצמח הזה די בקלות, בכל מיני סיטואציות שהן שוליים שמתאימות כמובן יותר לגינון עירוני ולגינון של פארקים, ואולי פחות לאיזה גינה קטנה הנדלן שלנו כל כך יקר ערך, שאנחנו רוצים כל מקום לגדל איזה צמח ולא לזנוח איזה שוליים של גינה. אבל בהרבה מקומות כפריים יש איזה משק או גינת משק, והשוליים שלה מתאימות מאוד לצמח הזה. אני לא צריך לספר לכם שהעצים הם אולי הראשונים החסכני מים שאנחנו רוצים ומעוניינים לעודד אותם. הנה אתם רואים את מיכאל אבישי, זיכרונו לברכה, בגן הבוטני, ליד אלון התבור, שהוא שתל לפני 65 שנה אני חושב, ולא לשם כך התכנסנו. אז אני רק מזכיר את כל העצים שאנחנו כל כך אוהבים ורוצים לגדל, הם כמובן חסכני מים כאלה שלאחר התבססות אין צורך בכלל להשקות אותם, אני מזכיר, כי אני יודע שלאילנאים שבינינו, לא צריך להגיד את זה בכלל, אבל יש פה גם אנשים שהם לאו דווקא אנשי עצים, אני רק מזכיר לכם שהאלה האטלנטית החמודה הזאת, אם נחפור אותה ולא נחפור אותה, אז תגלו שיש לה עץ שורשים בערך בגודל של עץ הענפים מעל לפני הקרקע. כלומר, אם כבר שתלתם עץ, אז רק תזכרו, תחשבו איך הוא ייראה עוד 30, 40 או אולי 50 שנה, ואם יש ספייס לדבר הזה במקום של השתילה. כמובן עצים ושיחים מקומיים אנחנו מאוד אוהבים ומעוניינים לעודד. יש הרבה שיחים ותיקים מאוד, אני לא צריך לספר לכם מה זה הדס, אבל יש הדס מגוון ויש הדס טרנטינה, זה משמאל עם עלים קטנטנים עם איזה גיזום מלוקק שאני שונא, ויש הדס סתם צורת הבר הרגילה של, כלומר יש בהדסים זנים, אז כל הנושא הזה של זנים, וסימה קאגן תגיד סלקציות, הוא מאוד מאוד חשוב, כי ברגע שיש סלקציה, שיש לה שם ומוכרים אותה, אז עם הסלקציה הזאת יש רצפט, הרצפט הזה לפעמים בספר, לפעמים באינטרנט, לפעמים אצל המוכר או המגדל, ואתם יודעים מה אתם מקבלים בדיוק. זה קצת כמו לקנות כלב גזעי וכלב לא גזעי. אז אם אתם קונים כלב גזעי, אתם בדרך כלל יודעים לאיזה גודל הוא יגיע, מה יהיה האופי שלו בערך. לא תמיד זה הולך, אתם יודעים. הרבה שיחים נפוצים ומוצלחים מאוד לא משולבים בגינון. אני בעיקר מדבר על גינון עירוני וגינון של פארקים, כי החירות ורותם הם שיחים די גדולים, וחבל כי הם מאוד מאוד מוצלחים, ואנחנו חושבים שצריך לשלב אותם. כל השיחים האלה מתאימים לאזורים נרחבים בארץ, כלומר נגיד החירות, שני השיחים האלה אפשר לגדל אותם מירושלים ועד תל אביב, והם ישגשגו בכל האזורים האלה. הם ייראו פחות טוב אם תשקו אותם הרבה. כלומר זה ממש צמח שאחרי שנה וקצת צריך להפסיק להשקות אותו. בוודאי בקיץ לתת לו להסתדר לבד. ויש את הטריוויאלי. אז אם הטריוויאלי בעדניות זה, אני יודע מה, רקפות בחורף ופטוניה וקטרנטוס בקיץ, אז הטריוויאלי בשיחים, בוודאי בגינון פארקי, זה הצמד הזה, ארדוף הנחלים ושיח אברהם, למרות שהם גדלים בטבע, במקומות, לאורך ערוצים, בדרך כלל ערוצים יבשים אגב, הם נחשבים חסכני אפס, כלומר כאלה שלא צריך להשקות אותם בכלל אחרי התבססות. אני בטח לא צריך לספר לרובכם כמה הם מוצלחים. זה נכון שהרדוף רעיל, אבל so what, גם רקפת רעילה,
ו, והשילוב הזה של שני השיחים האלה, לפעמים אפילו שותלים אותם ביחד, לחילופין, הוא שילוב מנצח. ואני ממליץ מאוד לגדל את השיחים האלה. ומה שלא נעסוק ממנו, מה שלא נעסוק בו היום בכלל זה המדבר, אבל אני לא יכולתי להתאפק, אני מוכרח להראות לכם את צלף סחוסי. הצילום משמאל זה בנחל שלמה, בנחל שלמה בשנתיים האחרונות לדעתי לא ירדה טיפת גשם, וככה הוא נראה באזור שיש בו ממוצע משקעים של 20 מילימטר גשם, בלי השקיה. זאת אומרת, זה שיח נורא נורא חשוב לדעתי לגינון באזור המדברי, ואני אמרתי את זה ואני מהר בורח משם לדברים אחרים. אז בשיחים ישנם הרבה מאוד דוגמאות של צמחים, חסכני מים מוצלחים, לפעמים מוצלחים יותר מדי. היתרומלס לדוגמה, זה רואה את עצמו במידה כזו באזורים מושקים בגן הבוטני, שאנחנו חוככים אם אנחנו רוצים אותו. ואנחנו חוככים האם הוא לא יעבור את הגדר, כי הפירות הקטנים האלה מופצים על ידי ציפורים לתוך שמורות טבע. וכמובן ישנם בני שיח כמו מרוות וגעדות ודברים כאלה. אני רוצה עכשיו לעשות איזה פאוזה שנייה ולהפסיק עם המצגת ולעבור ולהראות לכם ולספר לכם על המיזם שלנו, שהוא בעצם הנושא שלנו היום. איפה זה? שנייה אחת. והוא הנושא של צמחים חסכני מים לאזור ההר. אנחנו הבנו שבגן הבוטני שאנחנו מגדלים כבר 7,300 מינים וזנים של צמחים, זה באמת אוסף צמחים מטורף. אני יכול לספר לכם שאני מכיר צמחים ואוהב צמחים, כמעט לא קיים סיור שאני הולך בגן ואני לא רואה צמח שלא הכרתי בחיים. כלומר, זה אוסף ממש מגוון ומדהים, ופתאום הבנו שחוץ מזה שהגן הבוטני הוא צריך להיות יפה, אחרת אף אחד לא יבקר אותנו ולא יהיה לנו הכנסות ולא נוכל לתחזק את הגן הזה, אנחנו רוצים להוציא את הידע שלנו החוצה. בכל התחומים, ואחד התחומים כמובן זה צמחים חסכני מים. פנינו לקק"ל, הקק"ל הסכים לממן לנו את המיזם הזה, שבעצם בא א' לחקור צמחים שאנחנו ממליצים עליהם כחסכני מים לאזור ההר, כי אם אני אתחיל להגיד זה חסכן מים, זה לא חסכן מים, אז פתאום יגידו לי חבריי מה אתה מבלבל את השכל, יש לך גן בירושלים, אתה לא יודע שום דבר, לא מה שקורה במעלה אדומים ולא מה שקורה בתל אביב, ודאי לא מה שקורה בבאר שבע. אז היינו צנועים, למרות שאנחנו חושבים שהרבה מהצמחים האלה הם מתאימים לאזורים נרחבים יותר מאשר אזור ההר, והחלטנו להתמקד בצמחים שאנחנו לפחות יודעים להגיד עליהם שהם מתאימים לאזור ההר. והפרויקט הזה בעצם כלל שני דברים. אחד, מדידות ומחקר עכשווי של השנתיים האחרונות של צמחים נבחרים, וב' איסוף כל המידע שיש לנו במאגרי המידע שלנו. בגן הבוטני יש לנו מאגר מידע, תוכנה, שיש בה יותר מ100 שדות על כל צמח, שבעצם זה מאגר המידע שמנהל בעצם את כל הדבר הזה. תחשבו על סופרמרקט שצריך איזו מערכת ממוחשבת שמדבר על הסחורה שנכנסת, הסחורה שיוצאת, הסחורה שנרכבת, הסחורה שנגנבת. יש כל מיני דברים קורים גם בגן בוטני, גם בסופר, אז גם אנחנו צריכים לנהל את האוסף שלנו, ויש לנו כזאת מערכת מאחורי הקלעים של מאגרי מידע, והמערכת הזאת גם מייצרת אתר אינטרנט שנקרא Garden Explorer, ובגרדן אקספלורר רואים, יש מפה כמובן וצילומים, איפה הצמח נמצא בגן וגם הערות. אז אנחנו מתוך המאגר הזה שלפנו א' 100 צמחים שאנחנו שקטים ויכולים להגיד שהם חסכני מים לאזור ההר. עכשיו, מה שאמרתי עכשיו אולי נשמע לכם פשוט, אבל עברנו דיונים ארוכים ושיחות, אנחנו לא כאלה עצבנים, אנחנו לא צועקים אחד על השני, אבל שיחות ערות עם אי הסכמות גדולות. אני ואלי בקר, הגנן הראשי שלנו, לא הסכמנו על כמה צמחים. אני חשבתי שהם חסכני מים, והוא אמר לי, תשמע, אתה לא מתקין פה את המערכת השקיה, אתה לא יודע מה החיים שלך. אז היו לנו ויכוחים, ואנחנו ניפינו את כל מה שלא הסכמנו,
ניפינו החוצה והחלטנו להתמקד, היו לנו כמה מאות צמחים, אבל החלטנו להתמקד במעט מיני צמחים, שעליהם שנינו וגם הצוות מסביבנו מסכים שהם חסכני מים, כאלה שלא צריכים להוסיף להם השקיה בכלל. אתם יכולים לראות פה את הסמליל הזה עם הטיפת מים שכתוב 0 מילימטר, זה צמח שלאחר התבססות, הוא לא צריך בכלל השקיה באזור ירושלים, אבל אם נשתול אותו בניר עוז, אני חושב שהוא כן יצטרך השקיה, ולכן בשיטה הארצית למדידת חסכנות מים הוא לא יהיה חסכן 0. בגן, מי שלא מכיר, הגן שלנו הוא גן גיאוגרפי, יש בו חלקות גיאוגרפיות, צמחים מכל העולם. אנחנו התמקדנו בעיקר בחלקות שיש בהם אקלים דומה לשלנו, חלקת הים התיכון, חלקת אסיה, חלקת אוסטרליה, חלקת דרום אפריקה, חלקת קליפורניה. כלומר, התמקדנו בצמחים בחלקות האלה וניסינו להתמקד א', בצמחים שיש לנו ניסיון איתם שנים ארוכות, כמו האברש הזה, זה צמח שיש לנו ניסיון איתו כבר 30-40 שנה בגן, כולל מאגרי מידע והערות שכתב מיכאל אבישי, וכלומר יש לנו אינפורמציה עליו ארוכת שנים, ובית כוכבים, אפילו אם הם בני 2-3 בגן, כוכבים גדולים שאנחנו הצלחנו אותם מאוד בתקופה האחרונה, ואנחנו רוצים להמליץ עליהם. אז אולי מישהו יבוא ויגיד, מה אתה מביא זוביון דגול, מה אתה עושה צחוק? זה צמח ותיק בנוי בארץ, כולם מכירים אותו, לבנדר, כאילו, מה אתה רוצה? ואז אני אגיד, תראו, בזוביון דגול יש הרבה זנים. הביאו את כל הזנים ממערב הים התיכון. עכשיו, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל מערב הים התיכון הוא כזה. כלומר, מערב הים התיכון הוא יותר צפוני ממזרח הים התיכון, איפה שאנחנו נמצאים עכשיו. כלומר, הים תיכון של ספרד ושל צרפת נגיד, וצרפת ספרד, שמה במאי כבר יש גשמים חזקים, סליחה, עד מאי יש גשמים חזקים, ובספטמבר כבר מתחילים גשמים. כלומר, הקיץ האמיתי שלהם היבש זה 3 חודשים, ולא 5-6 חודשים כמו אצלנו. ומסתבר שיש לנו זוביון דגול מטיפוס בר שגדל כאן בארץ, שאף אחד בכלל לא גידל אותו. ולא רק זה, אלא שהוא צמח בסכנת הכחדה, כלומר הוא הולך להיעלם. בגלל שהוא אוהב את הכורכרים של מישור החוף, וכולם גרים במישור החוף, הוא איבד את בית גידולו, וסימה קגן קצת ריבתה אותו וגידלה אותו, ואנחנו גם עשינו את זה, וגם ניצלנו את הידע שלה, וגילינו שזה צמח נהדר, שאפשר לגדל אותו מאוד בקלות, גם מזרעים וגם מאיחורים, להשריש אותו, לגדל אותו, ואפשר גם לא להשקות אותו בכלל, אבל הבנו שאם נוסיף לו מקבילה של 100 מילימטר גשם בשנה, אנחנו נצליח איתו ביותר. אז אתם רואים שוב פעם שיש דיטיילס, זה לא סתם זוביון, אלא זה זוביון דגול מטיפוס הבר הישראלי. כאלה דברים. על החירותם דיברנו, אז אני ממשיך מהר. ישנם צמחים שהם גם ותיקים מאוד בנוי בארץ, אבל בכמה משתלות אפשר לראות איריס אלג'ירי. אולי ב3-4 משתלות גדולות בארץ אפשר למצוא איריס אלג'ירי. ואנחנו חושבים שזה צמח סופר חשוב. למה אנחנו אומרים את זה? קודם כל זה איריס היחידי שהוא ירוק עד, הוא ירוק כל השנה. הוא לא נעלם בקיץ. דבר שני, הוא גדל מצל ועד שמש. כמעט בלי השקיה עד השקיה מרובה. פתאום אנחנו מגלים שיש לנו צמח שהוא עונה להמון סיטואציות גנניות. ובוודאי אני גאה להציג אותו בפניכם, כי אתם, לפחות חלקכם, אנשי עצים, ויש לכם סיטואציות עם עצים. הנה צמח שאפשר לגדל בצל העצים. והוא ישגשג ויהיה יפה, והוא יפרח גם בצל העצים וגם מחוץ לצל העצים. אז זה באמת דוגמה יוצאת דופן וצריך לחפש אותו. אז מישהי תבוא ותגיד, תשמע, הלכתי למשתלה ליד הבית שלי, שאלתי אותם איפה האיריס, אני רוצה איריס אלג'ירי, אז אמרו לי, לא יודעים מה זה. אז בוא נגיד, אז תהיו אסרטיביים, תלכו למשתלות שלכם, אם לא יודעים מה זה, תגידו, תחפשו. המשתלות רוצות למכור לכם, שיחפשו והם בסוף ימצאו גם, כי יש איזה 3 מגדלים בארץ שמגדלים את האיריס הזה, משתלת בוטניקה, משתלת שפם, זה סתם 2 שקופצות לי לראש, אבל בטח יש עוד. כלומר, אפשר להשיג את הצמח הזה בארץ, ואנחנו ממליצים עליו בגלל זה מאוד מאוד. מבין צמחי הבר יש כל מיני כאלה שהם חצי בר. איריס ארם נהריים זה איריס של בתי קברות מוסלמים. הוא גדל בר בחרמון, אבל מחוץ לחרמון הוא רק בסיטואציות גנניות. ואנחנו מאוד אוהבים לא רק את הפריחה, הפריחה
יצחקו עליי, יגידו לי, בסדר, פריחה, פרחים מאוד יפים, שבועיים בשנה, נו מה, אתה עושה צחוק? מה זה שבועיים בשנה? אבל אני אענה לאנשי העצים אולי שיצחקו עליי, אני אגיד להם כמה זמן פורחת שקדיה. גם שקדיה פורחת שבועיים בשנה, שבועיים וחצי בשבילכם, אני אעשה הנחה. אז יש הרבה מאוד צמחים שהעונת הפריחה שלהם מאוד מצומצמת. זה לא אומר שצריך לעשות מזה גינה שלמה. אף אחד לא עשה גינה שלמה של שקדיות, ואף אחד גם לא יעשה גינה שלמה של איריס ארם נהריים, אלא החוכמה זה לשלב את הצמחים באיזושהי סיטואציה. אני מאוד אוהב גינות מבולגנות ולא מסודרות, גינון אנגלי מה שנקרא, סיטואציה שיש בה גינת ההפתעות, שכל חודש משהו אחר יפרח. ואם אתם תדעו לברור את הצמחים האלה שיפרחו בעונות שונות, אז כל פעם יהיה לכם הפתעה גדולה, וכשאיריס ארם נהריים מעלה שרביטים בגובה מטר, מטר וחצי, עם פרחים כאלה, תכלת סגול גדולים, זה אירוע, זה משהו מדהים. ולכן אנחנו מאוד מתרגשים מכל הצמחים האלה. אתם רואים שדיברתי על הרבה צמחים מקומיים או ים תיכוניים, אבל אי אפשר בלי, כשמדברים על חסכני מים, אי אפשר בלי לדבר על הסוג אלוהי. אלוברה אתם בטח מכירים, אבל בסוג אלוהי יש, אני חושב, 400 מינים או 500 מינים של דרום אפריקה, מזרח אפריקה, מדגסקר, עד חצי האי ערב. ויש כמה כוכבים שאנחנו כבר, מה זה, אלוהי היום הגדול הזה, אני כבר לא נעים להגיד שוב פעם זה אירוע, אז אני אקרא, לא אקרא לצמח אירוע, אני אקרא לצמח פסל, זה פסל. זה ממש פסל, הוא לא צריך כלום, הוא לא צריך השקיה בכלל אחרי התבססות, הוא מדהים, יש לו קצת קוצים, אבל הם לא איזה קוצים אימתניים, והוא פורח בדצמבר-ינואר, כלומר הוא ממש באמצע, תחילת אמצע החורף, הוא מוציא תפרחות לפני האביב, זה ממש חגיגה מטורפת, והוא גדול, הוא מגיע לגובה 2-3 מטר אחרי 20 שנה, הוא צריך, יש לו קוטר לשושנות העלים האלה, יש קוטר, כלומר הוא צריך את הספייס שלו, אבל בהרבה גינות יש ספייס לדברים האלה. אז הכנסנו למיזם הזה כמה מיני אלוהי. אתם רואים, אלוהי היום זה אלוהי אפריקני, שיש לו מין תפרחת דו-גונית, כלומר הניצנים כתומים והפרחים צהובים, אז זה נותן את הדו-גוניות הזאת. אתם רואים את הסיטואציה הגננית בגן הבוטני, שאני אגיד שהיא סיטואציה מטופלת, אבל היא לא סיטואציה מלוקקת. כלומר, מבחינת עוצמת העבודה שאנחנו משקיעים בחלקה. ישנם מינים הרבה יותר נמוכים, כמו האלוהי מכלוא הזה שנקרא דוקרני, שהוא מייצר ממש שטיחי עלים, וגננים מאוד אוהבים את שטיחי העלים האלה, בגלל שלא צריך לנקש שם עשבים כמעט, וכשזה פורח זה מאוד עוצמתי, זה צמח כמובן מאוד מומלץ. אני אפילו למרות גודלו, הוא קצת גדול מדי, אני עדיין מגדל אותו בעדנית פה בבית שלי, ואני נהנה ממנו מאוד, למרות שהוא קצת גדול מדי לעדנית. אז הרבה צמחים, בכלל, תחשבו על כל צמח שאתם בוחרים, תחשבו על הטווח הגנני שבו הוא גדל, צמח מבאר שבע עד ירושלים, או ממצפה רמון עד באר שבע, או מירושלים, לא יודע מה, או רק מהגליל עד הגולן, כלומר תחשבו על הטווח האקלימי שהצמח הזה מתאים לו, וגם תחשבו על הטווח או על מספר הסיטואציות הגנניות שהצמח מתאים להם. האם זה ערוגה, האם זה קרקע מנוקזת, קרקע לא מנוקזת, כבר נגיד 99% מהצמחים צריכים קרקע מנוקזת, אז עדיף קרקע מנוקזת בכל גינה, אבל עוצמת ההשקיה כמובן, כלומר גם בהשקיה אנחנו כותבים, נגיד אלוהי מניפנית, אמרנו תוסיפו 100 מילימטר גשם, יהיה טוב. אבל זה יכול לזוז, יכול להיות שהאלוהי מניפני כזה במזרח, אני יודע, מעלה אדומים, שהיא יותר יובשנית מירושלים, באזור הזה צריך להשקות אותו יותר מ-100 מילימטר, כלומר אני בטוח שצריך להשקות אותו שם יותר, אז צריך להתאים את ההשקיה לסיטואציה. אתם רואים שאנחנו מרבים גם מזרעים, אתם רואים פה נביטה של אלוהי מניפני שהוא אחד מהיפים, וגם לפעמים ריבוי וגטטיבי מאיחורים או איחורי עלה, אלוהים שונים יודעים לעשות דברים שונים, ובאמת יש היום מגוון של כמה עשרות מינים וזנים בארץ. אני שכחתי להגיד במבוא איזה משהו נורא חשוב שכל הזמן מציק לי. תראו, הסיטואציה עכשיו בארץ זה שכמות המשקעים, בואו נדבר על ירושלים, ירדה משנות ה-80 עד היום,
ב5%. כלומר, אם בשנות ה-80 הממוצע בירושלים הרב-שנתי היה 560 מילימטר גשם בשנה, היום הממוצע הרב-שנתי הוא 530 מילימטר בשנה. 5% ב-40 וקצת שנה. זה נשמע לכם מעט, אבל זה הרבה, והצפי הוא שתהיה עוד יותר ירידה ויותר משמעותית ויותר זריזה. כלומר, הצפי הוא, ואני קראתי כמה מאמרים, לא אמרו בדיוק אותו דבר, אבל הראש היה אותו דבר, שעוד כ-30, 20-30 שנה, ממוצע המשקעים ירד ב-20%. כלומר, פתאום נרד ל-400-450 מילימטר גשם בירושלים. כלומר, אנחנו יורדים כבר לפאתי האקלים של מעלה אדומים בירושלים. עכשיו, אם אנחנו שותלים עכשיו פטוניות, זה לא רלוונטי, כי אנחנו משקיעים אותם והכל טוב. אבל אם אנחנו שותלים עכשיו עצים, או שותלים שיחים, או צמחים רב-שנתיים חסכני מים, רוב הצמחים האלה, לא נעים להגיד, יחיו יותר מאיתנו. כלומר, הם יחיו בעשרות השנים הבאות, הם יחוו את השינוי הזה באקלים. ולכן כדאי לנו כבר עכשיו להשתמש בצמחים האלה, הרב-שנתיים מעריכי החיים, שהם יהיו מתאימים לעשרות השנים הבאות, לשינוי. אלא אם אנחנו מתכננים להגביר את ההשקיה בגינות שלנו, ובהרבה מאוד סיטואציות אנחנו לא מתכוונים לעשות את הדבר הזה. אז זה דבר מבואי חשוב להבין. אתם רואים שיש כמה וכמה מינים וזנים של אלוהים. גם בספר שלנו, שאגב יאיר אמר שהוא שם את הקישור, אז הקישור הזה, אתם יכולים להעתיק אותו, ואז תוכלו לפתוח את הספר הזה, ואפשר גם בטלפון, אבל כדאי במחשב, ואז יש פורמט כזה שאפשר גם לחפש בו ולמצוא את הצמחים השונים. יש גם PDF שאפשר לקבל חינמי, שאפשר להוריד את ה-PDF, ומישהו נורא חשוב לו עכשיו להדפיס את הספר הזה על 200 ומשהו עמודים שלו, יכול גם להדפיס אותו. אנחנו חושבים שזה לא רעיון טוב, אנחנו פחות בעד להדפיס ספרים ועוד נייר וזה. אבל גם בשביל הספר הזה, וגם בשביל ההרצאה עכשיו, אי אפשר להתאפק ולא לדבר על לפחות עץ אחד. שהוא בטח אני אדבר על עוד עץ אחד, אבל על אלון התולן אי אפשר. כי אנחנו חושבים שזה עץ נורא מוצלח ונורא חשוב. ואלון התולן, לא יודע כמה אתם מכירים אותו, זה הבלוטים שלו שהם מאוד אופייניים עם הקסקסים האדוקים והבלוטים המאוד בולטים. הוא עץ שהכי טוב לו זה בחרמון. ב-1500-1600 מטר, נגיד באזור הרכבל בחרמון, העץ השולט זה אלון התולן. אחרי זה יורדים למטה, נגיד ליער מסדה בצפון הגולן או יער מירון, אז רואים חורש של אלון מצוי, מעורבב עם אלון התולן. וככל שהולכים דרומה, העץ הזה מתפוגג. ולא רק שהוא מתפוגג, הוא גם עולה, ככה, שורד באזורים הגבוהים יותר. אז באזור אריאל בשומרון יש אלון התולה, וגם בסנסנה, בערי יהודה יש אלון התולה, ויש איזה עצים בודדים בכל מיני מקומות. ואנחנו עשינו מבצע לפני כמה שנים, וביקשנו מחברינו שיאספו לנו בלוטים מהעצים האלה, לא מהצפון. שלא יביאו לנו את המפונקים מהצפון שרגילים ל-800-900 מילימטר גשם. שיביאו לנו את האלון התולה המקומי של הרי יהודה ושומרון, שרגיל ל-500 וקצת מילימטר גשם. ואתם יכולים לראות את הנבטים של הבלוטים האלה בצילום פה, ואנחנו מגדלים את הצמחים האלה, חלקם שנשתול, אין לנו בגן הבוטני מקום כבר, כי הגענו מלא עצים, ואתם בטח יודעים שכל עץ צריך ספייס, אז אין לנו כל כך מקום, נשתול איזה אחד או שניים בגן, אבל חיפשנו קליינטים. מי יסכים עכשיו לשתול אלון התולה מקומי? מצאנו קליינט אחד נורא טוב שנקרא עמק הצבאים, שהוא גם לידינו וגם הוא עוסק בשימור המגוון, והם ישתלו וגם חילקנו עוד לכמה יישובים וכך הלאה. אז הנושא הזה של האוכלוסיות הוא נורא חשוב, במיוחד לארץ כמו שלנו שיש בה גרדיאנט אקלימי כזה, שעצים שונים, אוכלוסיות שונות, עברו סלקציות שונות לאורך השנים ארוכות, ואנחנו מעוניינים באלון התולה. אלי בקר, הגנן הראשי שלנו, שהוא חולם כל הזמן, יש לו, אתם יודעים, כל אחד עם החלומות שלו, הוא חולם על עצי רחוב, ועל עצי רחוב ואיך יראו עוד 50 ו100 שנה, והוא חושב שזה, אלון התולה זה עץ רחוב מדהים. ימים יגידו, אבל לפחות אנחנו יודעים שהוא כזה שלא צריך להשקות אותו בכלל, והוא יכול להיות עץ מאוד גדול. לנו יש עצים בני 50 שנה בגן שהם ממש עצים גדולים ומרשימים. אגב, אני לא מסתכל בצ'אט מה קורה, אני לקראת סוף ההרצאה אסתכל, ואם יהיו שאלות אני אשמח לענות.
ישנם סוגים שאנחנו מכירים את העצים שלהם, נגיד אלמוגן עזבוני, שאתם ודאי מכירים את האלמוגן, למרות שזה עץ, סליחה, לא יציב ומוצלח לרוב, אבל בגלל הפריחה המטורפת שלו אי אפשר להתאפק, אז יש גם אלמוגן, מסתבר שיש גם אלמוגן עזבוני, ולא רק שיש את הצמח הזה, אלא שאנחנו מגדלים אותו כבר עשרות שנים בגן, זה צמח שיש לו קאודקס, קאודקס זה מין פקעת שהיא מעוצה, שהיא חצי מעל האדמה וחצי מתחת לאדמה. והצמחים האלה, שיא הפריחה שלהם זה יוני-יולי. אז קודם כל אני מזמין אתכם לבוא עכשיו לגן לראות אותם פורחים בחלקת אמריקה שלנו. זה צמח מאוד יפה, עם פריחה מאוד יפה קיצית. תסתכלו על התרמילים עם הזרעים האדומים, זה צמח עם מופעים מאוד יפים. בחורף הוא מתכווץ ונשארים כמה ענפים כאלה קוצנים, ובחורף הוא לא נראה כל כך טוב. אבל בעונה היבשה והחמה הוא צריך גם השקיה של לא רבה, והוא נותן מופעים מאוד יפים. ואם כבר אמרתי את זה, הנה צמח שמושך ציפורים בדגש של צופיות. אז שוב, אני חושב שבוודאי פארקים, בוודאי גינון עירוני, אבל גם הגינה שלכם, כדאי שהיא תמשוך עוד בעלי חיים, שהיא לא תהיה סטרילית. שיהיו בצופיות, ושיהיו בפרפרים, ושיהיו בדבורים, והנה צמח שמושך עוד בעלי חיים, וזה חגיגה. כלומר, אם אני מגיע מוקדם לגן שאין הרבה מבקרים, ומתיישב שם ליד האלמוגנים האלה, אני רואה צופיות במופעים מטורפים. קבוצה אחרת של צמחים שנורא חשובים כמובן הם הגיאופיטים, צמחי בצל ופקעת. ואני יכול לדבר על חצב, אבל חצב כבר דיברו כל כך הרבה עליו, שאין צורך להכביר, אבל זה המקבילה שלו מדרום אפריקה. זה לא שזה צמח מאותה משפחה, זה לא שזה צמח שנראה אותו דבר, אבל זה צמח שמתנהג אותו דבר. כלומר, זה צמח שפורח בסוף אוגוסט-ספטמבר, כמו החצבים, ללא תוספת השקיה בכלל. ותסתכלו על הגבעה הזאת בגן, שיש בה מאות בצלים, אבל מתוך מאות הבצלים פורחים רק עשרות פרחים. ופה זה דורש הבהרה, גם בהקשר של חצב שכולנו מכירים, והוא כמובן גם החצב, צמח חסכן מומלץ מאוד. עשינו ניסוי בחצבים, לא ניסוי, מעקב בחצבים כבר 15 שנה, ואנחנו גילינו שכל בצל של חצב פורח אחת ל7.5 שנים בממוצע. כלומר, החצב פורח, ואחרי זה 7 שנים הוא לא פורח. הבצל צריך להתנפח שוב לגודל פריחה, ואז הוא יפרח שוב. דבר דומה קורה באמריליס הזה. זה אגב לא אמריליס שמוכרים במשתלות, שהוא צמח טרופי עם פרחים אדומים, אל תתבלבלו. זה צמח אחר, אבל גם הוא זמין במשתלות. בדרך כלל אפשר לקנות אותו בצורת בצלים יבשים בסתיו. והצמח הזה באמת רק 15-20% מהבצלים פורחים, אבל אם אתם שותלים כמה עשרות בצלים, תמיד יהיו כאלה שיפרחו, ואז זה ייתן את המופע המרשים, כמו שאתם רואים בגן הבוטני. ולקבל כזה מופע בסוף אוגוסט-ספטמבר, בלי השקיה בכלל, זה דבר גדול. הרבה צמחים ניסינו מאזורים יותר מרוחקים, אתם רואים פה את אריוגון, הגדול מקליפורניה, עם המופעים שלו, הענניים, אתם רואים, הוא פורח בלבן, ואחרי זה הוא נהיה מין כזה ורוד חום, ולמטה אתם רואים צילומים שלו בחורף עם העלווה שלו, שהיא לא פחות יפה. אז אנחנו מנסים הרבה מאוד צמחים, אתם רואים שהוא משולב עם הרדוף, ועם עוד צמחים, חסכני מים מסביבו, כלומר יש מין ערוגות כאלה. אגב, אם תבקרו בגן, אז תרדו ברגל מתחנת הדלק לגן, לאורך הדרך יש ערוגה של חסכני מים, של מעורבבת כזאת, שזו ערוגה ניסיונית, שאנחנו חושבים שהיא מופלאה, אבל כשאשתי באה וראתה את זה, אז הבנתי שזה דורש הסבר, הדבר הזה, כי זה לא ערוגה מסודרת, זה ערוגה מבולגנת במובן הטוב של המילה, עם הרבה צמחים חסכני מים מוצלחים. ושם אפשר לראות גם את הריוגונום הזה ועוד צמחים נוספים. הרבה צמחים מאוד נדירים, כמו ארנין הערים, אנחנו ממליצים לגדל עליהם, ואפילו אקליפטוס אחד הצלחנו להכניס, כי אחרת צימה לא הייתה מדברת איתי, אז גם אקליפטוס אחד הכנסנו כזה שהוא חסכן אפס, ויש כמובן עוד מינים של אקליפטוסים. אם אתם זוכרים, בתחילת ההרצאה דיברתי על פריגה צהובה, והנה עוד צמח
אוהב תנאים דומים. בוצין סיני, לא יכלתי להתאפק ושמתי גם בחוברת בפינה השמאלית למטה את הצילום שלו מההר הגבוה מסיני, שזה המקום שהלב שלי נמצא בו, אבל הצמח הזה, בוצין סיני, גדל בר גם באזור ירושלים וגם בגולן ובחרמות, ואנחנו מגדלים אותו, והוא אחד מ50 הפרחים של מיזם משיבים את הטבע לגינות. זה צמח שמייצר חנוכיה, אני לא מגזים עכשיו 2.5-3 מטר גובה. עם מאות פרחים, זיליוני זרעים, הוא עושה את הדבר הזה ומת. כלומר, יש בהתחלה שושנת עלים מאוד יפה, שמחזיקה 2-3, צמח אגר מספיק נוטריאנטים, פורח בקיץ, שיא פריחה יולי-אוגוסט. עכשיו הייתי במצפה רמון, כי ברחתי קצת מהמלחמה, אז בשולי מצפה רמון, בנחל חווה, רואים אותו שם, עכשיו הוא בתחילת פריחה. בסוף יוני, תחילת פריחה. שיא פריחה יולי-אוגוסט, גם בירושלים. ו... וזה צמח מדהים, והוא גם, אם נשקיע אותו יותר מדי, אם נטפל בו יותר מדי, לא טוב. עכשיו, אתם רואים שיש פה הרבה צמחים פורחים, ורוב הצמחים הפורחים האלה, הם דורשים קרינת שמש ישירה, וכשאנחנו מדברים על קרינת שמש ישירה, אני עכשיו עדין, ואני אגיד, מינימום של 6 שעות שמש ישירה ביום, והאמת היא שעדיף 7-8 שעות קרינת שמש ישירה ביום. בהרבה מאוד סיטואציות אין לנו את זה. יש הרבה סיטואציות גנניות בוודאי של בתים פרטיים, יש קירות מצילים, ובוודאי בגללכם האילנאים אנחנו שותלים יותר מדי עצים, אז נהיה מוצל את כל הגינה, ומישהו רוצה גם אשכולית, גם בראש נגד השכן, וגם לא יודע מה, וגם רימון, ואז פתאום הגינה מאוד מוצלת. אז לסיטואציות האלה, הצמחים העסבוניים הנמוכים, לא מתאימות. הם לא מתאימים לסיטואציה הזאת, כי היא סיטואציה מוצלת מדי, ואז הם יגמגמו והם לא יפרחו, ביתר סט, כפי שאנחנו רוצים שהם יפרחו. אתם רואים שאני מעביר שקופיות, אני לא רוצה לדבר על כל צמח ממש, אבל ישנם הרבה מאוד כוכבים שהם מאוד מוצלחים. לדוגמה, געדה כרתית, הצילום העליון צילמתי בדרך דיפנבקר, זה הדרך של שער הגיא בתוך היער שם, השרוף, זה צולם באוקטובר, בלי השקיה. כלומר, זה צמח, נכון ששיא הפריחה שלו זה תחילת הקיץ, יוני, יולי, אבל הוא ממשיך לפרוח גם באוגוסט, ספטמבר. תסתכלו על סרגל הפריחה פה, אתם רואים את חודשי פריחה עיקריים, אבל גם חודשי פריחה משניים. אז זה נותן לכם איזה מושג מה הצמח הזה יודע לעשות, ונכון, זה לא הפרח הכי יפה שראיתם, אבל זה צמח מאוד מתאים בוודאי לשיקום נופי, לגינון עירוני, לגינון בפארקים. מאוד, מאוד מתאים, והנה צמח כזה, כדי שהוא יפרח צריך 7-8 שעות שמש ישירה ביום. שמש ישירה, זה לא שיח ששותלים בין העצים, זה לא שיח ששותלים בין סלעים גדולים שמצילים עליו, לא ליד קיר של בניין, אלא זה בשטח שטוף שמש, מה שנקרא ערוגה שטופת שמש, שם הוא ישגשג מאוד. עוד דבר שאני רוצה להדגיש, שאני לא נכנס לזה עכשיו, זה שלכל צמח בספר יש המלצות ריבוי, פה מצד ימין, והמלצות גידול. ובהמלצות ריבוי אנחנו כותבים באיזה חודשים לזרוע את הזרעים, איזה טיפול לעשות לזרעים. במקרה הזה אנחנו שמחים להגיד שהזרעים של געדה כרתית לא דורשים שום טיפול, באיזה עומק לזרוע את הזרעים. לאחר מכן, אם אפשר לרבות בהשרשה, אז מתי כדאי לייחר, ועוד המלצות להורמון של ההשרשה וכך הלאה, וגם בגידול, מרווחי השתלה, תנאי האור, השקיה. כלומר, השתדלנו כן לתת הרבה פרטים, אבל לא לחפור ולכתוב את מגילת העצמאות על כל צמח. זה מאוד מאוד השתדלנו, לא לעשות את הספר הזה מייגע, אלא ספר מאוד מאוד down to earth, מה שנקרא, פשוט עם רצפטים יחסית פשוטים לצמחים האלה. עכשיו, תראו, בספר ישנם 100 צמחים. מעטים מהם הם ותיקים בגן והם ידועים ומוכרים לכל. רוב הצמחים הם כאלה שהם או בגן הבוטני, או צמחים שהם נדירים בשוק הגנני, והכוונה היא בצורה מודעת לנער את עצמנו ולחשוב על צמחים אחרים שאנחנו יכולים לגדל בגינות, לפחות באזור ההר, בוודאי באזורים נרחבים יותר, אבל לפחות באזור ההר בואו נחשוב למה לא לגדל געדה מצוית, בין שיח קטן, גם אפשר לעשות מעלים של לוטי, גם נותן פריחה מאוד יפה בתחילת הקיץ, הוא מחשיף כל השנה, יש לו מופע לדעתנו מספיק מרשים בשביל גינות, וזה נכון שבחצי צל הוא ייראה פחות טוב מאשר בשמש מלאה. אז אנחנו מנסים
צמחים שהם פחות מוכרים, הנה געדה, כיפח, הצמח, גם בסכנת הכחדה, גם נותן ענן פריחה סגולה נהדר במאי, אבל גם אתם רואים, אם בתל אביב נגיד זה יהיה באפריל, במישור חוף באפריל, באזור ההר זה יהיה במאי, למדנו לרבות אותו גם מזרעים, גם מאיחורים, אנחנו יודעים את התנאים שלו ואנחנו מעוניינים גם לעודד אותו במיוחד, לא רק בגלל שהוא יפה, אלא גם הוא בסכנת הכחדה, כלומר יש פה ערך נוסף של שמירת המגוון בישראל. אז אם הולכים לגעדה אחת, נגיד סגולת פרחים מקומית בסכנת הכחדה, אז בואו נלך לאחת אחרת שמגיעה אלינו ממערב הים התיכון, ואתם רואים פה צילומים של הגעדה הזאת השיחנית, הכחולה, יש גם זן לא כחול, אבל זן הכחול כל כך יפה, וזה גם שיח שגם הוא ישרוד בלי השקיה בכלל, אבל הוא לא ייראה יפה, הוא ייראה יפה כמו שאתם רואים בצילום העליון, אם נוסיף לו 100-200 מילימטר, מקבילה של 100-200 מילימטר מים בגשם, מקבילה לגשם בקיץ, ואז הוא ייראה מפואר, ואנחנו מעוניינים שהוא ייראה מפואר ולא סתם. גילינו בגן גם כל מיני דברים ותיקים שזקוקים למעט מאוד השקיה ומשגשגים ופורחים כל השנה. תסתכלו, הצמח הזה פורח כל השנה. דו-זרעונית אגב זה גרמית, זה כמו גרמית. זה צמח רב שנתי, הצמחים הוותיקים מתחילים לייצר ממש גזע בבסיס שלהם, הטיפוס הזה, המין הזה, דו-זרעונית יתדית, הוא לא מוכר בכלל בעולם הגנני בארץ. אז מטרת הספר שלנו היא א', לספר את סיפור חסכנות המים, וב', להמליץ על צמחים שכדאי לגדל אותם. גם אנשים פרטיים, אבל אני אגיד אפילו במיוחד מגדלים ומשתלות, שהתעניינו בצמחים האלה, אדריכלי נוף שיכירו את הדברים האלה. ולפעמים זה קשה, תראו, עקה האדומה זה צמח שגדל הכי לאט בעולם. אבל כשהוא גדל, בסוף הוא גדל, ובסוף הוא נותן את הגזעים האלה והתפרחות האלה שיושבות על הגזעים, וזה מראה מטורף. אז אנחנו ממליצים, כן, אנחנו ממליצים, וגילינו שאפשר להנביט את הזרעים די בקלות, וצריך סבלנות, לפעמים יש צמחים שצריך סבלנות איתם עד שהם מגיעים לגודל מרשים מספיק. ישנם צמחים אחרים שאנחנו מפחדים מהם. אני יודע כמה וכמה גננים ששומעים את המילה זיף נוצה ויגידו, אוי, תעזוב אותי, זיף נוצה, זה צמח שזורע את עצמו בכל מקום. עכשיו זה נכון, יש לו זנים כאלה, נעזוב, אבל אנחנו עשינו ניסוי, הבאנו זיף נוצה ריסני, שהוא מין של ים המלח, הבאנו את המין של ים המלח לירושלים, וגילינו שזיף נוצה מחוספס, זה שזורע את עצמו בכל מקום, באמת משתולל בירושלים, ובאמת מהווה בעיה, בוודאי בגינות, ואולי מתאים רק לשיקום נופי ולצידי דרכים, אבל זיף נוצה ריסני, המדברי, בירושלים, מתנהג יפה, ולא משתולל, ולא עושה שום דבר כמו הזיף נוצה ההוא. ישנם צמחים שאנחנו מכירים ומוקירים, אבל הפריחה שלהם נורא קצרה, חבצלת החוף, בסדר, תפרח 10 ימים בשנה, נחמד. אבל אני דווקא רוצה להראות לכם את הצילום פה, משמאל למעלה, וזה צילום שצילמתי בניר עוז, ורן פאוקר סיפר לי שהערוגה הזאת הוא משקיע אותה מעט מאוד בקיץ, ותראו איזה מופע מטורף של העלים הצמח הזה מייצר. אז אתם רואים שעם קצת שינויים בהשקיה קטנים, אפשר לקבל מופעי. החבצלת שהיא לא מושקעת, היא תתייבש לגמרי בקיץ, ולא יהיו לעלים בכלל. אבל חבצלת שהיא כן מושקעת, בניגוד לצמחי בצל ופקעת רבים, אפילו נגיד רובם, שהם ירקבו בהשקיית קיץ, הצמח הזה לא נרקב, ודווקא מלבלב בקיץ ונראה מצוין. חלבלובים מעניינים אותנו, גם חלבלוב מקומי כמו חלבלוב השיח, גם חלבלוב מאוריטני שהוא מין סוקולנט כזה. נכון שהצמח הזה בחורפים קשים בירושלים, הוא נפגע מהקור והוא מצטמצם, אבל הוא לא מת. הוא תמיד יודע להתחדש ולגדול חזרה, ולצערנו, ואולי לשמחת החלבלוב המאוריטני, השנים האחרונות היו יותר חמות בירושלים, ולכן הוא לא נפגע בשנים האחרונות בכלל, והוא רק גדל ומשגשג מאוד. עוד חלבלוב מאוד מעניין שמתאים לאזור ההר ולא לאזור החוף, זה חלבלוב צפוף עלה מצפון הים התיכון, כלומר מטורקיה ועד ספרד,
שמשגשג אצלנו מאוד ואפילו זורע את עצמו ומרשים ומגיע לגובה כמעט מטר והוא מאוד יפה, ובקיץ הוא כמעט נעלם לגמרי, אז אפשר לשתול אותו כפול עם צמחים קיציים. אפילו על חלמוניות המלצנו, כמובן החצב המפורסם שדיברתי כבר עליו, וגם שיחים מקומיים ששכחנו מהם, כמו יסמין שיחני, או מבין הישימוניות שכתבו הרבה מאוד על ישימוניות בהקשר של חסכנות ממים, אבל אנחנו בפינצטה הוצאנו את זאתי שבירושלים מתנהגת הכי יפה, צריכה הכי פחות השקיה, ולאזור ירושלים היא הכי מתאימה. אז בחרנו בה. ואתם רואים שיש פה הרבה צמחי בר, הרבה צמחים לא מהאזור שלנו, כמו חילופסיס, שסימה קגן הביאה, ואתם רואים את הצורות הגנניות הוורודות, וגם את צורת הבר הוורדרדה שאנחנו גדלים בגן, הוא צמח מאוד מוצלח שצריך מעט מאוד השקיה, ואם אני צריך להגיד לכם כמה מתוך 100 הצמחים האלה, בחרנו 60 מקומיים, כלומר צמחי בר ישראלים ו40 צמחים מכל העולם. בלוטם יש לוטם שעיר ומרוני המקומיים שלנו, דווקא הם טריוויאליים והם פחות מרשימים לדעתנו, אז דווקא בחרנו מכלואים של לוטם שהם מאוד, מאוד יפים, או לוטם השרף שמגיע ממערב הים התיכון שהוא יפה במיוחד, או הנה עוד מכלוא, כלומר הבאנו צמחים כאלה. מבין הצמחים נגיד אוסטרליים, כמעט רק הראיתי לכם אקליפטוס, אבל הנה אני מראה לכם עוד אחד, לומנדרה, זה צמח שבאופן מוזר מתנהג כמו איריס אלג'ירי, כלומר הוא מצליח מצל ועד שמש, מבלי השקיה עד השקיה מרובה. הנה עוד צמח שעונה להרבה סיטואציות גנניות, עשינו לו אקלום בירושלים, גילינו שהוא לא זורע את עצמו, פחדנו שאנחנו מביאים עכשיו איזה צמח שיהפוך להיות פולש, אבל לשמחתנו הוא לא עושה שום צרות, לא זורע את עצמו בכלל, ולכן אנחנו בשלים להמליץ על הלומנדרה הזאת, שלנו יש טיפוס גבוה שלה, אבל באוסטרליה, בגינון באוסטרליה יש זנים נמוכים, מינים נמוכים, יש מגוון שלם שצריך עוד להביא לארץ ולהקלם. אני מראה פה צמחים שקיימים כבר בשוק הגנני, שאולי מוכרים. אני לא יכול שלא להתאפק לדבר על מרוות. אתם רואים, יש פה 1, 2, 3, 4, זאת דרום אפריקאית, 5, 6, 7, 8, 9, 9 מרוות שונות אנחנו ממליצים עליהן. שרובן הם צמחי בר מקומיים. תראו, במרוות ירושלים צילמתי דווקא את שני הזנים שלה ביחד, הזן הכהה של הרי יהודה ושומרון והזן הבעיר של הכרמל והגליל, כלומר יש ניואנסים ושצריך לשים עליהם את העין, כלומר אולי אנשי שמירת טבע יגידו אל תגדלו את המרוות ירושלים מהצפון במרכז כי תעשו זיהום גנטי, ואנחנו מכבדים את הדעה הזאת גם, וזה גם דברים שצריך לחשוב עליהם. אז מרוות אני מקווה שיהיה מיזם הבא שלנו עם הקק"ל בשנים הבאות, ואנחנו נפתח אותו מאוד, כי אנחנו מאוד מאמינים בהם. קצת סוקולנטים סיביים, כמו נולינה, אגבה מי שמכיר, נוריות מטיפוס הבר, לא נוריות תרבותיות, נפית, דברים טריוויאליים כמו נרקיס וסיטבנית, אבל אנחנו מעוניינים שמגדלים יגדלו את צמחי הבר שלנו. היום זה לא קורה, היום אני לא מכיר, אולי מגדל אחד, שמגדל נרקיס מצוי טיפוס בר, או סיטבנית היורה, אני לא מכיר אף מגדל שמגדל סיטבנית היורה, או סיטבנית ירושלים, ואנחנו מעוניינים מאוד לעודד את המגדלים לעשות את זה. הנה אמרתי שיהיו רק עץ אחד או שניים, והנה העץ השלישי, הוא זרר אדום, שיש לו בעיות ריבוי, איך לרבות אותו, אבל בסוף הולכים מתחת לעץ גדול ותמיד מוצאים נבטים, ואפשר לאסוף אותם, ועכשיו גם למדנו ששנתיים של החמנות קור גורמות לו בסוף לשתף פעולה ולנבוט, ואנחנו יודעים גם לרבות את האוזרר האדום, כמו אוזררים אחרים. אני לא רוצה לדבר על כל צמח, יש פה הרבה צמחים, גם מקומיים, גם לא מקומיים, הנה הפריגה, צבעונים כמובן, אפילו סוקולנט אחד מקומי, צורית גבוהה, ציפורן משתלשל שפורח בסתיו, ציפורנית גדולה שהיא צמח מאוד נדיר בארץ, אבל דווקא באזור ירושלים היא לא מאוד נדירה, ואני מאוד אוהב את הצמח, כי אני חושב שהוא מדבר עם אנשים עובדים. זה צמח שהפרח שלו סגור כל היום, חוזרים בערב, הפרחים נפתחים לקראתנו, חוזרים מהעבודה. נורא כיף. גם בבוקר הפרחים עדיין יפים וגדולים, וזה צמח חסכן אפס, לפחות באזור ירושלים, כלומר כזה שלא צריך להשקות אותו. אז אני עובר מהר,
גם בסוקולנטים, אתם יודעים, צלקנית כולם מכירים, אבל דווקא בחרנו בצלקנית הענקית. הפרח שלה, תסתכלו על צילום התחתון עם הכף יד שלי, זה פרח ענקי. דווקא אותה בחרנו כי היא לא מתפשטת לשטיחי ענק, היא יותר מתנהגת יפה והיא נותנת מופע פריחה מאוד, מאוד מרשים. והרבה צמחי בר שאנחנו אולי מכירים מהטבע, אבל חבל שאנחנו לא מגדלים בגינות שלנו. והרבה צמחים כמו הצמרר שהיו מאוד פופולריים בעבר בגינון והם נשכחו ואנחנו מעוניינים להזכיר אותם. צמרר, גם הפריחה יפה וגם הפירות האלה, הצמר גפניים האלה יפים חודשים ארוכים ולצמח יש מופע מאוד יפה חודשים. או בחרנו את הצטרה הזאת לא כי היא הכי יפה, כי היא פורחת ביולי-אוגוסט. אז זה דבר חשוב, צמח שפורח ביולי-אוגוסט, שיעריך לנו את האביב, וכמובן סוקולנטים, הנה עץ הרביעי, אני לא עומד בהבטחתי, עץ הרביעי שלנו, קוסוניה המכבדית, זה עץ ממשפחת אוי, זה טעות, הנה מצאתי טעות בספר, משפחת הכיסוסיים, לא משפחת הטבוריתיים, והעץ הזה, זה עץ שיש לו גזע, ואז הוא נותן פומפוני עלווה כאלה מחשיפים מאוד מאוד יפים, יש לנו ניסיון איתו כבר עשרות שנים בגן, קל להנביט אותו מזרעים, ואנחנו מאוד ממליצים עליו, עץ פיסולי מדרום אפריקה. אז זהו, אני ממשיך עוד לעבור בין הצמחים, רותם עגול פרי מספרד, רותם המדבר פורח בפברואר-מרץ, רותם עגול פרחים פורח במאי-יוני, אפשר לשלב אותם, לקבל גלי פריחה, כמה גלי פריחה, ללא כל תוספת השקיה. כלומר, יש לנו כל מיני צמחים נוספים. רקפת לובית עם עלי כוכב, אורון פרי, מגדל גיאופיטים בארץ, כבר מגדל ומשווק אותה. היא צמח מאוד מאוד עמיד. בניגוד לגיאופיטים אחרים, לא אוכלים אותה כי היא רעילה, והיא פורחת בסתיו בלי עלים, ואחרי שהיא גומרת לפרוח, העלים שלה, דמויי הכוכב, הם פשוט מדהימים. אז אנחנו ממליצים עליה, וכמובן שום, והנה עוד שיח נגיד של שיטה, אוסטרלית יפה ופיסולי וכך הלאה. אז אני חושב שאני רק אסיים בשלהביות, כי זה סוג מאוד חשוב ים תיכוני, שלהבית איטלקית לא מישראל, אבל שלהבית דביקה שלנו, שלהבית המדבר שלנו, שלהבית זהובה מסיני, תסתכלו על העלווה שלה, כשהיא לא פורחת, יש לה עלים זהובים, יש לה מראה מאוד יפה כל השנה, שלהבית צהובת עלים, גם שלנו, שלהבית צמירה מהאי כרתים, כלומר יש פה איזה 5 שלהביות, זה סוג מאוד מאוד חשוב לגינון חסכן מים, שאנחנו מאוד מעוניינים לקדם. אז מה שעשינו פה זה בעצם איזה מסע כזה בספר על 100 מיניו, לא דיברתי על כל הצמחים, מי שמתעניין יותר יכול לקרוא יותר, אתם מוזמנים כמובן לבוא ולהיות ידידים שלנו ולקנות מנוי ולבוא לגן הבוטני ולעזור לנו לקיים את האוסף הגדול הזה, ואני רוצה גם להודות לאנשי האילנאות שנתנה לנו במה לספר את סיפורנו, שהוא בחלקו מקביל מאוד למטרות של עמותת האילנאים. ואני סיימתי פחות או יותר, אם יש שאלות אני אשמח להיכנס לצ'אט, מי שרוצה יכול גם לשאול שאלה בקול רם, ו... ותודה. אורי, תודה רבה, היה ממש כיף לשמוע אותך ולהקשיב, היה מאוד מעניין, לי אישית. הצמחים והעצים הולכים ביחד יד ביד, הם חלק מהמערך האקולוגי, לפעמים נמצא אותם לבד, לפעמים לא, אבל גם כל הנושא של עצים חסכני מים, בעולם האילנאות בחו"ל, באירופה ובארצות הברית, זה משהו שהוא הרבה מאוד עוסקים בו היום, מדינות שרגילות לקבל הרבה מאוד משקעים, פתאום כמה חודשים או כמה שבועות רצופים בלי לקבל משקעים, זה משפיע בהשפעה ארוכת טווח, גם אם זה לא במיידי ומצטבר לאורך שנתיים, שלוש, ארבע, גם על העצים, ואני חושב שדווקא כמדינת ישראל יש לנו הרבה מה לתרום להם, גם בצמחים השיחים והבני שיח וכל אלה שהזכרת, אבל כמובן גם בעצים. בטח גם כמו בירושלים לצורך העניין, אנחנו נמצאים פה, אתה אומר שמשנות ה-80 השינוי של 5 מעלות בכמות המשקעים, אז גם אנחנו צריכים לעשות חושבים להפסיק לשתול אולי אלון ארוך עוקצים ומילות במדרכות של צמחים שמגיעים באמת מאזורים יותר קרים והרבה יותר משקעים, ולהתחיל באמת לשתול מינים מקומיים. אני רק רוצה להעלות כמה הערות שלא לא היו הרבה, אבל
כמה דברים. אז סימה, ואני מסכים מאוד עם מה שהיא כתבה, ההערה הראשונה, היא כתבה לגבי האלה והאלה הארץ ישראלית שנדרשים לעשות סלקציה לזנים עם בעלי שלכת. אז אני חושב שאני מסכים מאוד, זה נכון לכל הצמחים שהזכרת, וזה גם אחת השאלות של סיוון, שאומרת איפה אפשר לקנות את הצמחים. אז אלה, לצורך העניין, אלה ארץ ישראלית או אלה אטלנטית, אני מניח שיהיה יותר קל להשיג במשתלות מאשר איזה זן מסוים של מרווה או צמח מהצמחים האחרים. אז כמו שאורי אמר, כאילו יש מקומות שלא תשיגי, פשוט לדרוש מהמשתלה להשיג, ואם יש דברים ספציפיים בחוברת שמישהו רוצה, אז אפשר גם לפנות לגן הבוטני. אם זה צמחים שהולכים לטובת הכלל, תקן אותי אם אני טועה אורי, אם זה הולך לאיזה קיבוץ, לאיזה גינון של איזה קיבוץ או איזה מרכז ציבורי, אז אני בדרך כלל הגן נשמח גם לעזור אני בקצת. פורץ לדברים שלך, תסתכלו על סליחה. העכבר שלי, בכל צמח יש מקור לחומר צמחי, כתבנו. אז אם יש איזו משתלה, מדהים. משתלה או הגן הבוטני, אנחנו אומרים מאיפה ניתן להסיק. כלומר, לא, זה לא צמחים שלא קיימים בארץ, הם קיימים בארץ, ואנחנו נשמח, הגן משתף פעולה עם הרבה מאוד מגדלים, אנחנו רוצים לתמוך בתעשייה סביבנו, אנחנו לא מתחילים לבקש כספים וזה, אנחנו שמחים, אם יש לנו כמובן, אנחנו שמחים להעביר חומר צמחי, זרעים, איחורים, בכיף גדול. הלוואי ועוד משתלות, גם של ריבוי עצים וגם של צמחים אחרים, יתחילו לזהות את הפוטנציאל ובאמת יתחילו להרבות צמחים כאלה, והלוואי ומי ולא רק גחמות אופנתיות כאלה של העצים או הצמחים שפורחים הכי הרבה וזה פרח ססגוני כזה, כי כל הנושא של המים, כמו שאמרת בהקדמה, אנחנו מרגישים את זה בכיס וזה רק זה רק ילך ויחמיר. אלי ישראלי נתן הערה לגבי דיברת בעצם על אלונים ועל החלומות של אלי בקר הגנן, והוא העלה טענה שאלון ארוך או קצין בתנאים מסוימים יכול לפגוע במדרכות וכדומה. אם יש אלונים אחרים שלא פוגעים במדרכות, אז אני אגיד רגע מהניסיון הדל שלי שאני מכיר שטחים מרוצפים עם אלון אנגלי שלאו דווקא הוא מרים מרצפות, זה מאוד תלוי בסוג הריצוף שעושים, אבל אני כן אגיד שיש סוגים של אלונים בוודאות שלא עושים גם בתנאים פחות טובים. יש מול הכנסת, הרחוב המערבי שם ליד משרדי הממשלה, יש שדרה של אלוני גלעין יפהפיים, ותיקים, בני גם, הייתי חושב 30-40 שנה, שעושים יופי של צל, ולא, אני הולך שם הרבה, אני לא רואה שום השפעה על המדרכה. ושאלה אחרונה, אורי, אני גם מסתכל רגע בצ'אט, אבל ליאור לוי שאל אה, לגבי אם יש התייחסות בספר לגבי אלרגניות של צמחים. אז אם תראו, יש... אנחנו לא כן. מומחים לנושא הזה, אבל אנחנו כן הרבה פעמים גם מייעצים, והמחלקות שעוסקות באלרגיות בבתי החולים פונות אלינו מדי פעם לשאול על צמח כזה, כמה הוא נפוץ, כמה הוא לא נפוץ, אבל אנחנו, קודם כל, הצמח אלרגני מספר אחד בישראל, אני לא יודע אם אתם יודעים, זה זית. אה, אבל שהוא עושה הכי הרבה צרות רפואיות בארץ לאנשים. אני לא חושב שיש פה צמחים בעייתיים מבחינת אלרגיות, אבל אני מודה שאני לא מומחה לזה. אנחנו מודעים לקבוצות של צמחים שהם אלרגניים, אבל אני לא חושב שלפחות הצמחים שהצגתי היום הם כאלה. אני גם משנה לשנה אני נפעם ומופתע מזה שיש יותר ויותר אלרגיות לדברים, כי אני חושב שאנחנו בתור אנושות אנחנו עם יותר ויותר אלרגיים לצמחים, אנחנו מפתחים אלרגיות, אבל זה נושא אחר. רק לגבי הערה אחת של אורי צדוק, לגבי עצים, אז עצים בכלל הם צמחים חסכניים במים, ולא נגענו ספציפית בעצים למעט מה שאורי הזכיר, אבל אפשר להיכנס לספר ויש, כמו שאורי דיבר בתחילת המפגש, אז יש עוד חוברות שמתעסקות בכל הנושא הזה של צמחים חסכניים במים, גם בראייה של עצים, אז אתם מוזמנים לחפש ולשוטט במרשתתת ולמצוא. ואני רוצה בהזדמנות זאת להגיד, אורי, שוב פעם ממש אלפי תודות שהסכמת לבוא ולשתף אותנו מהספר הזה, הוא בהחלט נראה מעניין, ואני מאוד אוהב אישית את המיזם שלכם, של
השבת צמחי הבר. אני יכול להעיד שהרבה מהצמחים שלכם מככבים בגן ילדים של אשתי, מאוד אוהבים אותם, ונותנים את היופי ואת העניין שלהם, זה לא הפטוניה הרגילה. תודה בכלל על כל העשייה שלכם בתחום הזה, ועל הנכונות שלך לבוא ולהרצות. אנחנו גם רוצה להגיד שאני מאוד מקווה שכל החטופים וכל החיילים יחזרו כמה שיותר מהר הביתה, שנוכל באמת להתעסק בראש נקי בפריבילגיות האלה שנקראים צמחים, שכל הבלגן שיש לנו במדינה שיהיה מאחורינו כמה שיותר מהר, שיהיה סוף אמן, שבוע אמן, אמן. רגוע ושקט. תודה רבה, אור. תודה רבה.